שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של אלימות. אלימות, יש בעולם שלנו המון סוגי אלימות. מי שיתבונן יראה שכולם אלימים בצורה כלשהי. מה זאת אומרת כולם אלימים בצורה כלשהי? מבחינתי כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, הוא אדם אלים, הוא אלים כלפי המציאות. אתה אומר זה טוב וזה רע, למה אתה אלים? למה אתה אומר שזה טוב וזה רע? תגיד ששניהם טובים, תקבל את שניהם, מה פתאום אתה אומר שזה טוב וזה רע? ובכך בעצם כללתי את כל האנשים ברובריקה של אלימות. כולם אלימים בצורה כלשהי. בן אדם שלא אוהב את עצמו בשלמות זה אלימות. בן אדם שמדבר למישהו בצורה לא נחמדה זה אלימות. בן אדם שלוקח, בן אדם שהאש דולקת ומכבה אותה זה אלימות. למה אתה מכבה את האש? למה אתה אלים? מה פתאום? בן אדם שדורך על הרצפה הוא אלים. למה אתה דורך על הרצפה? אתה אלים. כל כוח שמתגבר על כוח אחר זה נקרא סוג של אלימות. יותר מזה, מה אמרתי לפני רגע? אמרתי כשאתה אומר זה טוב וזה רע, אתה אלים. מה פתאום אתה אומר שיש במציאות דבר רע? למה אתה אלים? עכשיו אני אגיד הפוך. כשאתה אומר, גם אם תגיד שיש במציאות רק טוב, אתה גם כן אלים. למה אתה נגד הרע? מה אכפת לך? אולי הכל רע? למי אמר שהכל טוב? למה אתה אלים נגד הרע? לא, אתה לא אלים? יפה, תגיד נכון, יש גם רע. למה אתה אלים? למה אתה אומר שהכל טוב? זאת אומרת, כל הגדרה והגדרה בעולם, יש בסוג של אלימות. ואף על פי כן הפעם, אני רוצה לדבר דווקא על האלימות, מה שנקרא אצל אנשים אלימות. זאת אומרת, קודם כל הבנו שהכל זה אלימות, וכל כוח שמתגבר על כוח אחר זה אלימות, וכל נפרדות שיש בעולם, כל עצם זה שאתה אומר שהדבר, אפילו יותר מזה, נגיד שיש מולך קיר, ואתה אומר, יש קיר, גם זה פעולה אלימה. למה אתה אומר שזה רק קיר? אולי זה גם דברים אחרים. למה אתה שולל את זה שיש פה גם מטוס? למה אתה אלים? יכול להגיד, כן, כי יש פה קיר, אז מה, אבל אתה אלים? למה אתה נגד הדמיון? למה אתה נגד השקר? אולי יש פה גם מטוס? הראינו שכל הגדרה בעולם היא ביטוי של אלימות. ברגע שהגדרת משהו, אתה אלים. עכשיו אני רוצה להסביר מה זה המקום היחיד בעולם שאין בו אלימות. המקום היחיד בעולם שאין בו אלימות זה המקום שבו אתה מכיל בתוכך את סך כל הדברים. בפרספקטיבה של האחדות של המציאות, בפרספקטיבה שבה כל המקומות נמצאים באותו מקום, שבה כל הזמנים מתרחשים באותו זמן, בפרספקטיבה הזאת באמת לא אומרים זה טוב וזה רע, ולא שוללים את קיומו של הרע על ידי שאומרים שהכל טוב, ולא שוללים את קיומו של הטוב על ידי זה שאומרים שהכל רע. ובפרספקטיבה של האחדות גם כן לא אומרים יש פה קיר ואין פה מטוס. למה? כי שניהם אחד. כי שניהם מצד הפרספקטיבה הפנימית יותר, שני הדברים נכונים. זאת אומרת, גם יש פה קיר ואין פה מטוס, וגם יש פה קיר וגם מטוס בו זמנית. שניהם נכונים בו זמנית. זאת אומרת, בפרספקטיבה של האחדות, רק שם אין שום אלימות בעולם כלל. והדרך להגיע לחוסר אלימות מוחלט זה על ידי שאדם מחפש את האמת בכל דבר, עד שהוא מצליח להבין שמצד האמת אין הבדל בכלל בין הדברים. אפילו בין הצדדים השונים אין הבדל. שניהם נמצאים באותו מקום. אפילו בין הזמנים השונים אין הבדל, כי שניהם מתרחשים באותו זמן. אפילו בין הישועות השונות, אפילו שבן אדם אומר זה טוב וזה רע, כל דבר בדבר, בסופו של דבר הכל מתהווה. כל ההגדרות בעולם הם חלקים של הדבר הבלתי מוגדר, של הדבר שמחבר בתוכו את הבלתי מוגדר עם הדברים המוגדרים. ישות אחת שכוללת בתוכה את הכל, גם את ההגדרות וגם את הבלתי מוגדר כישות אחת, וזאת השלמות. ועכשיו אני אסביר, אדבר בקצרה על הנושא של אלימות חברתית בכלל, או אלימות, מה שנקרא אלימות. ומי שיתבונה נראה שיש בעולם שלנו רק שתי אפשרויות לבן אדם אלים. או שהוא מתייחס לזה ברצינות, או שהוא מתייחס לזה כמו אל משחק. מה זאת אומרת? לדוגמה, כשעכשיו בן אדם ממציא איזה משחק, הוא גם כן אלים, כי הוא רוצה לנצח את הצד השני, אבל הוא זוכר שזה רק משחק, זה לא אמיתי, זה לא באמת משנה מצד האמת מי מנצח, זה רק משחק. זאת אומרת, אתה אלים, אבל בתור משחק, כמו שני אנשים שרבים אחד עם השני בשביל הכיף. איפה מתחילה הבעיה? כאשר אתה מתחיל להתייחס למטרות שלך בצורה רצינית מדי. ועכשיו אני רוצה לומר שכל האלימות שיש בעולם, של כל האנשים שבעולם, כולל כל הסוגים, ובזה נכלל כל סוגי האלימות שבעולם, הכל נובע בגלל הדיכאון של האדם בחיים. זאת אומרת, האדם אין לו מושג למה הוא חי, ואז כדי שהוא לא יהיה בדיכאון מכך שאין לו מושג למה הוא חי, אז הוא ממציא לעצמו שזה טוב וזה רע, ועכשיו יש לו תכלית לחיים, כי אם זה טוב וזה רע, אז עכשיו אנחנו נלחם בעד הטוב ונגד הרע. זאת אומרת, האדם נמצא בדיכאון קיומי מכך שהוא חי, כן, הוא מושג למה הוא חי מסיבות כאלה ואחרות,
אז הוא מחליט, אז זה, בוא נגיד, מה נעשה? אין לי מושג למה אני חי. אז בוא נגיד שזה טוב וזה רע. ועכשיו בוא נתחיל להילחם, נלחם בעד זה ונגד זה. וככה כולם נלחמים אחד בשני בשביל כל מיני דמיונות. והרעיון הוא שאני מדבר בעצם על מלחמות שאדם לוקח אותן ברצינות. כי מצד האמת האמיתית, הכל אחד. זאת אומרת, לו יצויר שאדם היה מחובר לאמת הפנימית של המציאות, הוא לא היה צריך גם לחפש את משמעות החיים, כי היה לו טוב באופן פנימי. כשאדם לא מחובר לפנימיות של המציאות, כשהוא לא מכיל את המציאות כפי מה שהיא, אז במילה הוא צריך לחפש משמעות. למה? כי אם אתה מכיל את המציאות כמו שהיא, אז תמיד טוב לך, לא אין לך שאלה מה המשמעות, כי טוב לך תמיד. אבל ברגע שאתה לא מכיל את המציאות כפי מה שהיא, ברגע שאתה מתחיל להתחכם, להיות חוכמולוג, להגיד זה טוב וזה רע וכו' וכו', דיינו, ברגע שאתה נפרד מהאחדות של המציאות, אז אתה בעצם צריך עכשיו משמעות, וכאשר אתה צריך משמעות, אז בעצם אתה מתחיל להגיד, טוב, מה נעשה? אז בוא נגיד שזה טוב וזה רע. עכשיו, בכל מקרה, האדם אומר זה טוב וזה רע. זאת אומרת, גם מי שמחובר לאחדות של המציאות, גם הוא אומר זה טוב וזה רע. אבל השאלה היא פשוטה. האם הנפרדות אצלך מחוברת לאחדות? כן או לא? מה זאת אומרת? כאשר אתה אומר זה טוב וזה רע, האם אתה זוכר שמצד אמת אין הבדל ביניהם? כי אם אתה זוכר שאין הבדל ביניהם, וכאשר אתה אומר אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אתה יודע שמצד אמת אין הבדל בין זה לזה, אז מצבך טוב, כי אז האלימות שלך, אז הנפרדות שלך, היא לא יותר מאשר משחק. כי כאשר אתה אומר זה טוב וזה רע, אתה לא אלים, אתה לא שולל את הרע, ואתה לא שולל את הטוב. אתה עושה את זה לא יותר מאשר משחק, כי מצד האמת זה אחד מוחלט. אבל אם הנפרדות של האדם היא נפרדת מהאחדות, דיינו אם האדם אומר זה טוב וזה רע, והוא באמת חושב שבאמת יש הבדל ביניהם, והוא אומר זה פה וזה שם, הוא אומר זה יותר טוב מזה וזה פחות טוב מזה, אם הוא באמת מתכוון לזה, אז מצבו חמור מאוד, כי אז הוא לא מבין את האמת האמיתית של המציאות שבה מצד האמת הכל טוב. ומה העונש של אלימות? אלימות. כשבן אדם אלים, העונש של זה, זה האלימות עצמה. כי כאשר אדם אומר זה טוב וזה רע, זה עצמו העונש שלו, שזה טוב וזה רע, כי אז הוא סובל מכך שיש רע. העונש, כשבן אדם אומר את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, הוא אדם אלים, למה אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה? למה אתה כל כך אלים? למה אתה רוצה דווקא את זה? למה אתה לא רוצה דבר אחר? למה אתה אלים? למה אתה רוצה דווקא את זה? למה כל כך חשוב לך שיהיה לך טוב? למה אתה אדם אלים? למה שלא תגיד אני רוצה גם שיהיה לי רע? למה אתה אלים כל כך? והעונש של האלימות הזאת, שאתה אומר אני רוצה רק טוב ולא רוצה רע, העונש של האלימות זה האלימות עצמה. כי ברגע שאתה רוצה רק טוב ולא רוצה רע, העונש שלך זה שרע לך. זה עצמו העונש. ברגע שאתה מגדיר הגדרה, זה עצמו העונש שלך. ברגע שהגדרת משהו, ברגע שהגבלת משהו, זה עצמו העונש שלך. אתה תמיד תהיה חסר את הדבר השני. והדרך היחידה להתחמק מהעונש של האלימות, זה על ידי שאדם מתחבר תמיד לאחדות. כי במשחק לדוגמה, אם אתה מבין שזה לא משנה אם הוא מנצח, אז תמיד טוב לך. כי אם הוא ניצח זה טוב, ואם אני ניצחתי זה טוב, אף על פי כן זה רק משחק. ואז יש לאדם את שני העולמות, והדרך להגיע לזה זה על ידי האמת, על ידי שאדם מבין שמצד האמת יש נפרדות בעולם, ויש אמת ושקר, ויש טוב ורע, אבל אף על פי כן מצד האמת האמיתית, הכל אחד ממש. וכאשר האדם מסתכל על המציאות בפרספקטיבה כזאת שבה כל הדברים שנפרדים זה מזה הם גם כן אחד ממש, על ידי זה הוא נהנה משתי העולמות. ושיהיה לכולם המשך יום של אחדות ונפרדות ואלימות ושלום כישות אחת, שבה גם יש לך אלימות, אבל זה גם עדיין שלום, בדיוק כמו במשחק, שגם יש לך אלימות במשחק, כאילו אחד מנסה לנצח את השני, אבל אף פי כן זה רק שלום, כי זה לא יותר מאשר משחק. ושל כולם יום של ישות אחת ממש.